אפה בייבי קרוז החדשה מגיעה שלט, טיולון, אמבטיה, סלקל אפשר לשים, סייבקס כולל מטעמים. מבחינת הטיולון עצמו הוא מגיע עם הצללה כפולה, שינוי מצבים ביד אחת, 5 מצבים פשוטים וקלים, בדים ברמת גימור גבוהה, חלק לרגליים מתכוונן. החלק עצמו, הטיולון, המרכב ישיבה שוקל בסך הכל 2 קילו 490. בצורה כזאת אני הופך אותו, מאוד פשוט, בצורה מאוד פשוטה. הילד עם הפנים אליי, מה שנקרא face in face out, ידי תוארה עולה ויורדת, מתאימה גם ל1.60 מטר, גם להורים 2 מטר. מבחינת הנוחות נסיעה, העגלה, שימו לב, עם האצבע, אני לא מתאמץ, אין עגלות כאלה כמעט בעולם. גלגלים עם גומי, לא פלסטיק, לא מוקצף, בלם, הבלם פשוט, בלחיצה קלה, לא נוגע במדרגה, לא נוגע במדרכה. סל אחסון ענק, סל שאין דברים כאלה. מבחינת התאים גם פה, העגלה יכולה להתקפל כולה במצב אחד, בצורה מאוד מאוד פשוטה, ביחד, ויכולה גם לעמוד. אני בא בצורה כזאת, תודה רבה, נגמר הסיפור. העגלה נפתחת עם הנצרה פה בצד, בצורה כזאת פשוטה וקלה. מבחינת הזווית ישיבה, קחו בחשבון, אין כמעט עגלות כאלה בעולם. העגלות עם ישיבה הם בדרך כלל כאלה או כאלה, יש פה ישיבה זקופה. אפה בייבי קרוז החדשה, מכירה מוקדמת, יום ראשון מתחילה, 4 צבעים, מחיר מיוחד, תתחדשו.